ובאיזה שיר תסיימי? אנחנו לא עושים יותר שירים, גידי. אין לכם, אתם רק נועים לשלושה? אנחנו יכולים להמציא לכם שיר, אבל אז אתה צריך לשיר איתנו. הכיסא נעמוך מידי. לא, זה כבר כתבו. זה לא של החוב. אם אתה רוצה, אנחנו יכולים לעשות שיר יחד שעוד לא נולדנו. תעשה טעות. אוקיי? כן. עכשיו, בגדול... זה טוב. בגדול, הכוונה היא סתם לנגן. פשוט סתם לנגן. רעיון טוב. מה רע בלסתם לנגן? אני לא יודע. למה לנגן למען קהל? למה לא פשוט לנגן? אתה יכול לתת יותר ווליום מגידי ולתת לו אולי אפקט? הכוונה היא סתם לנגן למען הלב. סתם למען הלב. למען הבת, למען הבן. סתם לנגן. נכון. למען האהבה. למה צריך כל הזמן לנגן למען הרדיו, למען קהל, למען הצלחה, תהילה? כסף. סתם לנגן. סתם לנגן. אתה מוכן סתם לנגן איתנו? אם הייתי יודע לנגן, הייתי מנגן. אני רוצה לשמוע את גידי, כי גם אם הוא סתם אומר דברים, אני סתם רוצה לשמוע. זה גידי הוא שמי, וכאן אני סתם אומר דברים, ואני יכול אצלי להגביר אותי. אני אוהב שאתה מגביר אותך. הנה אני מוגבר. אתה קם בבוקר, ומה אתה רוצה? סתם לנגן. סתם לנגן. סתם לנגן. או להחליף את האוטו. לדוגמה. או לאכול איזה סטייק טוב. כן. או להחליף אישה, להחליף בן זוג, להחליף בת זוג, להחליף בית. לעבור מפה, לגמור עם זה. לא לקום כל בוקר ולפקוט על זה. סתם לנגן. סתם לנגן. בדיוק, פשוט. סתם לנגן. פשוט לנגן. כן. אולי לא הייתי צריך לעשות בת, אולי לא הייתי צריך לעשות בן, אולי לא הייתי צריך לעבוד בזה, אולי אני מתנוון, אבל מה העניין? סתם לנגן. ולא לחשוב שאני אחראי, אם זה בן או בת, ואיך הם יגדלו, ומה יהיה, ומה עם החיסונים, ומאיפה אנחנו נעשה מה. בוא נגיד, אתה מגיע לסניף, אתה אומר, אני חייב לחסן את המשפחה. סתם לחסן. ואז היא מגיעה אליך הפקידה ואומרת, אדוני, אני מבקשת להירגע, נגמרו החיסונים, מה כבר יקרה, מי כבר נפגע? ואני אומר, את קראת בוויינט 15 הרוגים, 108 פצועים, אני רוצה סתם לחסן. סתם לחסן. סתם לנגן. סתם לנגן. סתם להתנוון. וכך טיילנו והלכנו, חיבקנו ונשקנו. אמרנו, וואי, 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 לא רע בכלל פה. זה לא משנה אם אתה בת או בן. ממש כך. תמיד כיף. נכון. סתם לנגן. סתם לנגן. תודה. תודה רבה לכם, שבת שלום, רדיו תל אביב.